יש לי מכשיר שנקרא צ'ופה מיקס. מכשיר מאוד מאוד פשוט להכנת חלב שקדים. בעבר הייתי מכינה בבלנדר, טוחנת שקדים עם מים ותמרים, טוחנת בבלנדר, ואז סוחטת דרך חיתול בד או משהו שככה סינן את הפסולת, כי נתתי לתינוקת קטנה לאכול חלב שקדים, ולילדים גם. ואז גיליתי את המכשיר הזה שהוא מדהים מדהים מדהים, אני כבר 5 שנים איתו ואני מתה עליו. אז הכלי הזה מאוד פשוט, זה המיכל ששמים בו את המים, יש לנו פה סימון לחצי ליטר ולליטר, אני שמתי חצי ליטר, חצי ליטר. פה יש לי שקדים, את השקדים אני מכניסה לכלי הזה, זה בעצם מסננת. בעצם שמתי את השקדים פה ואני מכניסה אותם לתוך המים. אני מוסיפה 2 תמרים בשביל המתיקות. ואני משתמשת בבלנדר מוט. כמה שקדים? שיש לה בבית, מה? כמה שקדים? שמתי 0.5 כוס שקדים, 0.5 ליטר מים ו2 תמרים. ויש לנו כזה כמו שפעם היו טוחנים קודשים עלי, ועכשיו אני פשוט דוחפת כדי שהמיץ יצא. זה בעצם מסננת כזאת כמו של נפה, דוחפת שיצא המיץ, המיץ החלב שקדים. עכשיו אפשר לעשות חלב אגוזים, אפשר לעשות חלב סומסום, אפשר לעשות כל מיני, במכשיר הזה אפשר לעשות גם מיץ מרימונים, מיץ מענבים, מקסים. עכשיו את המשקאות האלה שעלו פה על משקאות חמים וכולי, לכן אני מראה לכם, כי את החלב שקדים הזה אפשר לעשות גם עם מים חמים, אפשר להוסיף לזה קצת קקאו, אבקת חרובים, אפשר להוסיף לזה קצת תמצית וניל, למשקה שהוא קצת כמו קפה, אפשר להוסיף קינמון, יש כל מיני משחקים שאפשר לעשות מזה, יש משקה שהוא קצת כמו סחלב כזה. אני גם אעביר לכם חוברת מתכונים בהמשך ואתם תראו כל מיני מתכונים, אז ככה זה רציתי שתראו. טוב, עכשיו בואו נראה את המיצים שלנו. הנה, אני רואה פה את ההבדל. נכון? רואים כבר הבדל. נראה, וזה במסחטה האיטית. זה ממש מיץ שונה, זה נורא מעניין. רואים, ממש רואים הבדל. כן, ממש מעניין. טוב, אז זהו, אנחנו נשתה.